היי חבר'ה, ותגידו לי, למי לא משעמם בחופש הגדול? לכן, אני חיפשתי עד שמצאתי יצירה ממש טובה שאפשר להכין כמה שרוצים בבית. אז היום אנחנו בעצם הולכים להכין מדבקות בעצמנו עם איזה ציור שנרצה, כל מה שנרצה. אז החומרים שצריך זה דף נייר רגיל, סלוטייפ, מספריים, נייר אפייה וצבעים, איזה צבעים שרוצים, כדי להכין את הציור של המדבקה. אז אני בעצם מציירת גלידה לכבוד החופש הגדול, ועכשיו אני הולכת לצבוע אותה. טוב, אז אני צבעתי את המדבקה שלי, ועכשיו הולכים לגזור את הצורה שלה. טוב, אז אני גזרתי לי את הגלידה פה, ועכשיו אני הולכת לקחת את הנייר אפייה, ובעצם לראות את הגודל שהגלידה צריכה, ולהפוך את זה לריבוע כאילו. אז אני יכולה לסמן, אני לא חייבת, אבל זה פשוט יותר קל לי כדי לדעת בדיוק שאני לא אטעה. אז זה בערך הריבוע שיצא לי, אז עכשיו אני הולכת לקחת בעצם סלוטייפ ומספריים, ואני פשוט הולכת לגזור עד שזה ימלא את הריבוע. טוב, אז אני סיימתי, והנה הריבוע מסלוטייפ. ועכשיו אני בעצם שמה את הגלידה על הריבוע, אבל שלא תצא מהקצוות, כי אז החלק הזה לא ידבק והסלוטייפ ירד. אז עכשיו אני רואה שזה מתאים, ואני בעצם שמה אותו דבר, אותו ריבוע, רק על הגלידה הפעם. טוב, אז אני סיימתי ואנחנו כמעט סיימנו. הדבר האחרון שניסה לנו לעשות זה בעצם לגזור מסביב לצורה, אבל שהסלוטייפ יישאר על זה. אז אני לא אגזור ככה, אלא הסלוטייפ צריך להיות על כל המדבקה, ולכן אני גם צריכה שהסלוטייפ לא ירד. לכן אני, במקום לעשות את זה צמוד, לגזור צמוד ממש, אני גוזרת קצת אחרי, ככה בערך. כי אז הסלוטייפ לא ירד והמדבקה תדביק חזק יותר. וזהו, סיימתם. הנה המדבקה שלכם מוכנה, ובואו נדביק אותה. אז פשוט זה כמו מדבקה רגילה. מוצאים את החלק של הנייר אפייה שהוא יורד, ואחרי שמוצאים, מדביקים. הנה אני פותחת, וזהו, מדביקה. אתם יכולים להכין כמה שאתם רוצים, עם איזה סוגים שאתם רוצים, איך שאתם רוצים. אז אני מקווה שנהניתם, ותעשו סאב ולייק. ביי.